סבא אקליפטוס, כתבה ריקי זקן. סבא אקליפטוס, איזה סבא טוב, נמצא תמיד קרוב. מרשרש ושר איתי, אקליפטוס ענקי. סבא אקליפטוס, איזה סבא טוב, מטטה אלים לרוב. שומר שיהיה נעים בסתיו ובאביב, סבא אקליפטוס הוא סבא חביב. בכיסו תמיד תמונה תרופה, לסנאים מקורר ולציפור היפה. תמיד תשובה בפיו, סבא אקליפטוס הוא סבא נדיב. מוסר טובו לכולם, ריח טוב ממלא בעולם. ניחוח מיוחד של סבא אקליפטוס אחד.